אוקיי, יש לנו פה לייב. הופה. לייב של אמצע, נשקים. אחווי. מה אמרנו עם הדרם גם? תקשיבו, אנחנו שאלנו חנות. רגע, תבדוק איזה נשק קיבלת פעם קודמת, תירה בו מהר, תירה בו. תהרוג אותו. הנה, עכשיו יש. עכשיו יש משטרה כי הרגנו הרבה. אבל זה רק כוכב אחד. הנה, תיקח לו. הוא מחזיק את זה? לא, אבל... הנה, כסף. כוכב משטרה זה גם טוב. זה כלום. זה כלום, כן. אתה יכול לברוח תוך שנייה. ועשינו על זה מלא כסף. מה זה מלא? 1,000,000. הוצאתי על זה כסף קצת. למה שתוציא על זה כסף? סתם נראה לך שאני אצא על זה כסף. ושאני באמצע מרדף. אוקיי. אל תשפטו אותי עם זה שאני גרוע בנהיגה. זה לא אני. תביא לשחק קצת. יש איזה בעיה בשלט. למה? לא? אתה תלך, כן. אני לא לוחץ על שום דבר וזה מוריד את זה. טוב, תכלס תאבד את המשטרה, מה? אני בכיוון לעוד כזה. חנות נשקים. שאני בדרך ואני עומד להתפוצץ. אני לא. הנה המקום שלי סינואר. הנה המקום של יחי סילמר. סינואר. רגע, באיזה גיל אתם? יואו, כמעט לבל 10. הלייב הזה מותר על גיל 18. אלא אם כן ההורים מרשים לכם. הנה ברחתי מהם. רק אם כן שדפקתי את האוטו. הוא אמר לך להמשיך. דפקתי קצת האוטו. נו, יאללה, לא אמרנו, לייב שודדים את החנות. אבל אני לא מוצא! סמן אחת. הנה, אני רואה אחת. אני מוצא יציאה. למה נכנסתי? למה יצאתי? אתה לא צריך את המקום, אתה הולך לשתול עכשיו חנות. הם סנטימטר ממך, נו. תיסע בדיוק איך שאומרים לך, די, נו. רגע, אני רוצה להחליף מכונית. אתה לא תמצא במכונית, אבל זה פאקינג תחנת רכבת. אומייגאד, זה הרכבת באה. איפה? לא יודעת. גנוב את הוואן, שתראה פושע. תוון. עוד מעט. לא, אז תביא את זה לחנות איתך, ככה תוכל לברוח. אבל קצת יגנבו לי אותו. מה? מה זה הקלפי הזה? אוי, זה לא טוב. תברחו מפה כמה שיותר מהר. תברוח. תירה על הרצפה. שיפחדו. תירה בדלת, כמו שאמרו. תפוצץ אותו, הוא עדיין חי. נפל? חלשים את השמה. אתה יודע איזה שנים לשים. עדיף לך לא להשתמש בדראם, גם הוא חדש. אז חשבתם. ואל תשאלו איך השגנו את זה. את זה. זה בחינם. זה בחינם בחנות. נשקים. מה? איפה הכסף? קצת שני, אתה נותן. איפה? תמצא, נו יאללה. נראה לי אין כסף בקופה, חכה. שבור לך את החנות. שבור לו את החנות. תקשיב, תראה להם את הצ'יטים. לא, רגע, שודדים. די ניכנס לפה. אתה יכול, זה פתוח הדלת. זה לא. זה כן, אני נכנסתי לפה פעם. תנסה. איך לך זה נעול? מעניין. פתח לי את הדלת. קיבלתי כסף. כן? תבדוק על חשבון בנק שלך רגע.
אז יצא מהחנות. כן, קיבלתי כסף. כמה? אנחנו עמדנו על 2,200. לא, 1,600. כן, 1,600 מתחילת השולים. תראה להם את הבובה ה-RPG הזאת שיש לך. את הבובה. תראה להם את כולם. וזאת השנייה. תכוון. ברחו מפה! אבל נראה רכב. תגידו, אתם רואים טוב את המשחק? זה נראה לי לא, סימטי. איזה בומבה. איזה בומבה. אתה צופר. נראה לי אני הולך לעשות לייב בבית שלי. נראה לי הוא קצת דומה לסמל. אני יודע איפה יש חנות נשקים, איפשהו שם. הנה. זה קצת נסיעה. סמן אבל. שם. זה גם האזור המדברי. טוב האזור המדברי. זה קצת נסיעה. 6 מייל. 6 שעות. כאילו זה אומר 6 דקות. אמרת ואן, אה? אמרתי ואן, באמת מרחחות. רגע, אל תתייחסו, חבר את הכבל. לא, עכשיו אני יכול כאילו. עכשיו אני יכול לשחק? לא. איך לעשות בבית שלי לייב, במה הבא? מה? שודדים עוד אחד, או שאתה רוצה לשדוד אותו? אני. אז רק תן לי. אני לימדתי אותך לשדוד. נכון. איך יש לי כוכב משטרה? איפה האוטו שלך נעלם? בסדר, עד החנות אתה תאבד אותם. תן לי, כי צודק. יאללה. שלא תאהב. יש מצב אני נוהג, אתה לא נהג טוב בכלל. אתה לא יודע לנהוג, אדם. אתה אומר... ביי. זה רק אני יודע שאתה למבורגיני פה. איפה למבורגיני? לא היה פה שום למבורגיני. אז מה אתה מחלטט למבורגיני, לא למבורגיני? וואי, זה חרוד. בואו אני דורס אותם. מה? הם דרסו מישהו? לא סתם, מי שהיא. אדם, תגיד, אתה מאוהב בהם? למה אמרת דווקא לא סתם? לא סתם מישהי. טוב, נראה לי תגנוב ניידת, זה נראה יותר מאיים. תביא לי רק את הנדלית. תן לי! לא. איך? הוא נתן לי פאפאפ! אדם, די. לא רואים את זה. רואים את זה. עכשיו אתה מביא לשחק. על זה אתה... עכשיו אני מישהו מצלם את הלייב משחק. שלב כהן. נכון. נכון. צריך לא להביא את הסטאפ. שתדע ראשונה. טוב, אני אתקרב קצת למסך. אם אתם שואלים ככה הכי נוח לי ללעוב. אדם, בדיוק כאן מתת. בוא אני אראה לך בדיוק את המקום. הנה, זה הדריפטים שלכם. זה הדריפט שלך, אדם. פה זה הדריפט שלך, אתה זוכר? כן. כאן צריך להיות דם איפשהו. הנה עוד דריפטים. אתה לא תקבל כסף מזה. אתה לא תקבל כסף מזה. בסדר, שנינו עושים שירים בלייב. אדם, אתה יודע שתרמו לי $1,000,000. סתם לא תרמו לי שקל. ואני מבקש. סתם, אתם לא חייבים.
אם אתם באמת אוהבים את הלייבים שלי, את הסרטונים, יו, וואטה. פאק. שים שירים בלייב, נו יאללה, קצב. לא זה. פלייליסט. אז אני שם את השם שלי. בסדר, יאללה. יאללה, שירים בלייב. Tá com dor de coluna? Tá com dor de barriga? Tá com dor nas pernas? Então toma paqueta, toma paqueta, e você vai melhorar. Toma paqueta, toma paqueta, e você vai melhorar. Agora, toma aqui. Vai! Agora toma aqui. Vai! Gravações Coreal em todo o Brasil. חברים, רציתי לראות היום. אני Tá com dor de cabeça? Tá com dor de coluna? Tá com dor de barriga? Tá com dor nas pernas? Então toma paqueta, e você vai melhorar. Agora toma paqueta, e você vai melhorar. Agora toma aqui. Agora toma aqui. Vai! Tá com dor de cabeça? אתם רוצים אני אעשה לכם סיור בכלא? Eu também você, minha amiguinha. Toma paqueta, e você vai melhorar. Toma paqueta, e você vai melhorar. טוב, אחרי הלייב אני צריך לחזור הביתה. ראית זה מהיר, האבן הזה מהיר. רוצה לראות איך השלט רועדת? שמעת? אוי לא, הרסתי את האבן בגלל זה. זה לא שירים. סענה. פתחן. אני כאן להרים אותך, גם אם אין לי כוחות בגוף. זה קרינג' מדי. גם בשביל... לא! זה קרינג' נו. הנה, אתם רוצים לעשות לכם סיור בכלא? לא מעניין במיוחד. סתם, אין לי תו כניסה לכלא. תשאיר, אנשים אוהבים את זה. אני אוהב את הדרכים ואת הזמן שלי בחוץ, לילה בצפון, צימר בקיבוץ. אני אוהב להסתכל על החיים שלי מהצד, להבין שאני יודע גם לבד. אני אוהב את הצלילים החוזרים של העולם, 12 שניות לפני שנכנסים כולם. אני אוהב את הפנסים, את האורות ואת הידיים למעלה. אבל אחי אני אוהב לחזור הביתה, אחרי שראיתי כל הלילה, למצוא את השלווה שאני חי בה, לפשוט מעלי את החיים. איך אני אוהב לחזור הביתה, הלב של האישה שאני חי איתה, תחזיר את השפיות שלי אליי. וואי, ראית את זה? כל הרגעים הרגילים, וואי, איך אני אוהב לחזור הביתה. על הדרך נשדוד חנות? אדם, על הדרך נשדוד חנות יש פה אחת. לא. אני אוהב את השקט, לשמוע את המציאות שותקת. רוצים מכונית רמפה? איך אתה עושה את זה? רכב רמפה? אני אגיד זה
כביש 40 בלילה, נותן לך למפלט. איזה אני מה? אוהב את הגעגוע אם זה לכל זה, מה אז שנעזב. זה עוזר לי להבין כלום לא מובן מאליו. אני אוהב את הנחמה שנתנה לי הבמה, כל הזדמנות שונה לפזר את הנשמה. אני אוהב את האנשים, את המשקעות, אוהב את זה לאללה, אבל אחי אני אוהב לחזור הביתה אחרי שלא הייתי כל הלילה, למצוא את השלווה שאני חי. כואב להם האוזניים. הם רושמים לי בצ'אט. איך אני אוהב לחזור הביתה. ללב של האישה שאני חי, תחזיר את השפיות שלי אליי כבר, את כל הרגעים הרגילים. איך אני אוהב לחזור הביתה. אוי! אוי, אתה יודע מה היה שם? טוב, אני חוזר לשם. אז מה פה חשוב? עושה בלילות החישוב. רגל אחת בבמה, מנסה להיות שפוי בשידור. זריקת השלבים הבאים. מה אפשר? יש שם ואן, אני הרסתי את הוואן שלי, תסתכל. את החיים שלי בחיים. מבין? יש שם ואן. פה. וואי, אני נגד הכיוון, זה לא נעים. חובה לעשות את זה ב-GTA. שלב, קח! מה? יש לך משאית, כמו שאתה אוהב. לא, עזוב אותי, עדיף ואן. ואן זה יותר מה, נקנה לנו איזה משקן. לא. פנק את פרנקלין. זה עולה דולר. מה? הנה, אמרתי לך כזה. זה ואן יפה, חברים. איך איך אני אוהב לחזור לחזור. הביתה. אוי, כבר הרסנו קצת הוואן, לא נעים. טוב, נחליט מתי לצאת שלא יהיו פה זה. יש אותו? כן, לא. מתי קטע? זה שיר גרוע עכשיו. מה? זה שיר טוב לי. זה. מה? אתה תשמע ואתה תדע. שים להם, ההוא ליון, עדיין לא קולט, תראו איך הוא עובר. זה שיר שלי. אחד לא לוקח לי אותו. יו! זה של לייבים השיר? סתם. כתוב לייב. אוהבת שאני כל יום אוכל פוסטלות, בלילה לא חוזר, אוכלת עליי בסות במסות, אומרת לי שבקרוב רוצים לראות כמה דקות נשאר? אני כמו פיקאסו. או, אנחנו נצטרך להרוג פה איזה כנופיה. לא, אתה לא. לא, ניסיתי כבר את הכל, ומה לא, נשאר לי מה? אנחנו קרובים לו ממש. הסוף. בייבי, ביי ביי הביתה, אני לא חוזר אחרי חצי בקבוק פינלנדיה, חשבתי שאני ואת כאן נישאר לנצח עד שהכול יתפוצץ לי בפרצוף כמו פיניאטה. סטלה חרבות, אני כל הזמן שותק כדי להשתיק את המחשבות, שתי שורות על הצלחת, כל האף שלי נוזל, מסתל כמו חזיל וזה אף פעם לא עוזר. את יודעת שאני בפנים יש לי לב ענק, ואת יודעת שאני הכי חזק, אבל שאת לא לידי אני נדפק, מעשן את המדפאקינג איזה בת שאני נחנק. את יודעת שאני לא עונה לך, כנראה שאני שוב בורח, לא רוצה לזכור שום דבר הלילה. בייבי את לא אוהבת שאני כל יום אוכל פה סטלות, בלילה לא חוזר, אוכלת עליי בסות. אני לא מבין באיזה פנייה או, טוב. שבקרוב יקרה אסון, מה לעשות אני מוכנים? תעיף אותו. הלב שלי לא פלסטיק, ניילון, ניסיתי כבר את הכל, ומה לא, זוז. נשאר לי תאיים עליו? יביא? לא, אל תירה עליו. לא יריתי בו. איך בזבזתי כסף? תביא. וואי. כל שהוא יודע לשדוד, אלק יודע לשדוד. אני לימדתי אותך לשדוד. ואז מה יוצא? שאני יודע לשדוד. לא, זה פשוט שאני איימתי עליו. צ'אט, נכון זה באשמתו? נכון? אשמתי. הוא אמר לי לאיים עליו. לא עם זה, עם שוטגן. למה אתה רוצה שאני איים עם שוטגן? ואל תירה עליו. לא יריתי בו, לא נגעתי בו. זרית על הרצפה. נו! זה לא עליו. זה מוביל למשטרה. ואנחנו ליד משטרה.
אוי, יש פה תחנת משטרה. באמת? לא ידעתי. אומייגאד, ראה איזה דפוקים GTA? רוקסטאר. למה? שמו פאקינג תחנת משטרה. ליד חנות נשקים. הם רואים כל בן אדם שיכול לקנות RPG. יש מצב שהוא קונה את זה בשביל לאיים עליהם עם ה-RPG הזה. אוי, זה דפוק, אתה לא מבין כלום בחיים שלך. טוב, כמה זמן הלייב? אני עוצר אותו, יאללה, ביי לייב. הוא 20 דקות.